מאיפה שלפת את זה, נינה? כמה שפחות תדעי, סשינקה, זה יותר בטוח. בואי רק נגיד שהנינה ואיש חשוב מאוד בקרמלין חולקים את אותה קוסמטיקאית, וזה אני עוצרת. תשנה! עכשיו מחפשות. מה מחפשות? אני רוצה לדעת מאיפה מגיע הצינור שנשפך למזח הישן. מה המקור שלו? מי מזרים ממנו שפכים לים? פניאטנה. Оттуда. О чем ты говоришь? Это Запад? Запад, это по-твоему Запад. Рега, шня, не лом вина, аль ма, аль ма тем надобот. Бишвиль ма цриха ладат это, Сашенька? Я хочу, что мы штамшим ба цинор הזה, כדי להעביר חומרים מזהמים לים, שיכולים להוביל לאסון אקולוגי בכל הים התיכון. אני רוצה לדעת מי עושה את זה, כדי שאפשר יהיה לעצור אותו לפני שמפוצצים את הצינור ומשמידים את כל הראיות. מה, בבושקה, עכשיו את רוצה להגיד לי להפסיק לחקור, להיות כמו אימא? ממש. את יצאת כמוני. לא כמו אימא שלך, תרוסיכה. קדימה, בנות, אנחנו צריכות לעזור לנכדה שלי. נכון. נו, קניש. אז בוא נחפש. בינגו. Не сейчас. Ло, бабушка, не пишет, что за умер, что и... Мацат? А. Ну! Каха. Каха. Вы... Поп! Я дати! Я дати! Я не хайвет лагид ладам. Я Шарли мужчина? Я не хайвет, савта. Адам, זה נכון, הצינור מגיע למפעלי חדד. חייבים להגיע לשם כמה שיותר מהר לתעד את הכל לפני שמפוצצים את כל האזור. חכה לי שם, אני בדרך. לאט ובזירות, את מורידה את הפלאפון שלך ושמה ביד של בבושקה. אבל בבושקה, אני... שמה ביד! מה? בבושקה, את בעצמך הרגע אמרת לי שאני צריכה להיות לא חנונית כמו אימא ולחקור. לחקור, כן, מהבית, כשבבושקה פה איתך. ומשה. ונינה. בבושקה, אני... ש... ני סלובה. טוב, אז אני יכולה לפחות את הטלפון בחזרה? להתנחם על פודקאסט על התחממות הגלובלית?